יפה. לא, תשאלו קודם כל. כיסא לא יכול פתאום לעלות למעלה שאני אשב. אין כיסא. אין כיסא, ככה לעמוד שעתיים. לא, עושים הפסקות. יפה. שאלות עד כאן עוד משהו? יפה. פניות, איך פונים? רק לעשות את קדימה ואחורה, איך פונים? מחזיקים את הכידון ומזיזים אותו מצד לצד. כמו שאני עכשיו עושה עם אדם, רק על ריק, ככה וככה. יש כאן פשוט ציר, והכידון זז על הציר. מימין לשמאל, עושים ככה וככה. נורא קל להזיז, לא קשור לגוף או משהו כזה, רק עם אדם בקלות, גם עושים שם סיבוב שלם על המקום משני הצדדים, ברור? איך נוסעים? מה זה לנסוע על הסגווי? זה גם להישען וגם להזיז את הכידון. להישען ולהזיז את הכידון. ראיתם את זה? נכון שזה כיף? יפה. זו בעצם נסיעה. הסברתי הכל לגבי נסיעה, אין יותר מה לדעת גם. זה די פשוט פתאום. בסוף. לא, בסוף אני אסביר, לא בסוף נופלים. אבל עד כאן בסדר? שאלות באמת בשמחה? יפה. כמה פרטים קטנים אנחנו כבר יכולים לשלוח אתכם להתמגן. כן, בסוף. הסגווי תמיד דולק, אין לכם כפתורים להתעסק איתם, אלא מה? אם אתם יורדים מהכלי, אי אפשר פשוט לעזוב אותו וללכת, כי ייפול. תראו מה קורה, תעזבים אותו, ייפול. תפסתי, הוא נפל. אז מה עושים אם רוצים לרדת מהכלי? כדי שהוא לא ייפול. אם ירדתי ממנו, מחנים אותו. שמים אותו על משהו שעליו יכול להישן. יורד ממנו, ומלווה אותו איזה מטר שניים לקיר, גדר, מדרגה, סם שעליו יכול להישן ולעמוד. וזהו. אם רוצים לנסוע, מרחיקים אותו מהחניה מטר שניים, ואז עולים עליו. זה הכל. ואם גררתם אותו והוא נפל לכם משהו כזה, מדריך יעזור לכם להחזיר אותו בחזרה לאיזון, ושהוא יחזור ויפעל. אי אפשר לעלות על הכלי אם הוא נפל או אם הוא נגרר ונפל לכם, בסדר? הוא לא מאפשר לכם גם. אז כמו שהסברתי לכם איך מכנים, יורדים מלווים אותו, בסדר? העלייה מוגבלת ל... יש לך כיתה של מצווה. לא, הוא יכול לנסוע, ניסע גם בשיפוע, גם בשיפוע אתם מרגישים שאתם ישרים. זה החוכמה של הדבר הזה. ברור עד כאן שאלות. יפה. דבר, איך עולים ויורדים מהכלי? פעם ראשונה, כמו שאמרתי, נעשה אחד-אחד, במהלך הנסיעות אתם יכולים לנסות גם לעלות בעצמכם. לקחתם מהחניה, 1, 2, רגל, תודה? שתיים על הכידון, ואז רגל רגל למרכז של המשנה, 1, 2 עולים, מי שלא רוצה להיות לבד, נעזור לו, זה בדיוק שנייה, שמים לו יד, הוא יעלה. אבל מי שרוצה לבד יכול, רגל אחרי רגל למרכז של המשטח, לא לשים את הרגליים אחורה מדי, או קדימה מדי בגלל החיישנים שמזיזים אתכם. רק אני שם את הרגליים במרכז, אני בעצם יציב ואני מאוזן. ראיתם מה עשיתם מה? לזוז את הרגליים שלי? זזתי. שאלות? יפה. עד משקל מסוים? 130 קילו, את נראית לי... איפה חותמים? לא, יש יותר, פחות מדי. 145, תראו את הכל בעבוד. זה הכל תאונות, מי שכבר שאל אותי. תאונות, אז איך לא עושים תאונות? אנחנו ניסע בטור עורפי אחד ארוך, שמירת מרחקים גדולה בין אחד לשני, והכלל הכי בסיסי זה לא להתקע בשום דבר. זה אומר שאתם נוסעים, תוודאו שאתם לא נתקעים במשהו, וגם לא, יותר מדי לא משתפשפים בשום דבר, זאת אומרת, הגלגלים רחבים מכם. למה שאתם הולכים, תוודאו שגם גלגלים יכולים לעבור יחד איתכם. ברור, כי זה יותר רחב מהגוף. אז תוודאו ש... לא, הוא עצמו ייסע לנצח, עד שהסוללה תיגמר. היא לא תיגמר עכשיו, בסדר? הוא ייסע. אין לו בעיה, הוא ייסע. כמו שרכב נוסע. לא תתקד בכלל, הוא ייסע שיגמר הדרך. בסדר? זה בדיוק אותו דבר. אז תוודאו שאתם נוסעים, גלגלים מציבים על הכביש, שומרים מרחקים. אז מה שיש? אם תישעני עליו קדימה מדי, אוקיי, אם תישעני קדימה, מה יקרה? המהירות תגדל בדיוק, ועד שתגיע לסוף. לא, הוא לא יכול, הוא יחזיק אותך יציבה, אל תדאגי. די, אז תתרום ליפול. כולי התלבטות, ליפול מתחתיה. את יודעת, עובד מרוב שפחד להיתקע, זה ייתקע, הוא נתקע. היחיד שנתקע מרוב שהוא שאל, אז תרגיל. נכון. יפה. עוד שאלות? יופי. אתם שנשלחים כרגע להתמגן.